כן, אבל מאוד טוב. שאלתי את הרב שבוע שעבר לגבי הגבורות, למה, איך יורד לעולם העניין של הגבורות? אם זה אנשים שבחוץ... סליחה, שאני לא נשכח. נחמיה בן חושיאל. בן חושיאל? חושיאל. חושיאל, עם ח'. מי זה? משיח בן יוסף. נחמיה בן חושיאל זה משיח בן יוסף, מנחם בן עמיאל זה משיח בן דוד. זה מעניין, הרמ"א מפנו כותב, זה נפקא מינה עכשיו, אולי גם הלכה למעשה, אומר שיש כוונה של המתקת הגבורות, והגבורות זה נרמז בשם אלוקים, 10 פעמים אלוקים, אלוקים זה 86, 10 פעמים זה 860, אז הרמ"א מפנו כותב את זה, נחמיה בן עמיאל, סליחה, נחמיה בן חושיאל ומנחם בן עמיאל, גימטריה 861. אז הוא אומר שלכוון בשתי השמות האלה, להמתיק את העשר גבורות בשם אלוקים, והאחד יותר זה לכוון בזה, להמשיך את האור האלוקי לתוך הגבורות ועל ידי זה ממתיקים אותם. זה כך כתב הרמ"א מפנה. אז היו צריכים להיות משיחים השמות של המזכיר? זה השמות של המשיחים. שיהיו? כן. זה יוצא 861? כן. נחמיה בן חושיאל ומנחם בן עמיאל. ומנחם בן עמיאל, זה הרמ"א מפנה, יש לו הרבה, הוא מעריך קצת בזה, הוא אומר, כתוב בישעיהו נ"ג, והוא נתקע בשחיתותנו, אז כתוב שם, אז זה הולך על המשיח, נכון? תשים אשם בנפשו. אז הוא אומר, אם ישים אשם נפשו, אם ישים אשם נפשו, יראה זרע, יאריך ימים וחפץ השם יצלח. אבל אם ישים אפשר? אם ישים אשם נפשו. כן? אוקיי, יכול להיות. זה היה זוכר לי, אם תשים נפשו, אבל זה יכול להיות. אם ישים נפשו נפשו, זאת אומרת ש... מה הפשט? זה בדיוק מה שדיברנו. שישים את עצמו בכל מה שעובר עליו. זאת אומרת, כשמבזים אותו, שעובר צמצומים, שידע זה, שם עצמו. אז אומר הרמ"א מפנו, מי עשה את זה בשלמות הכי גדולה? משיח, נכון? אז הוא אומר, השם זה 341, בדיוק מנחם בן עמיאל. זה בדיוק השם של המשיח. אז זאת אומרת שנרמז בזה שמו של המשיח, שהוא יקבל את זה בשלמות הכי גדולה, אם ישים שם השם נפשו. אבל זה מעניין שהוא כותב לכוון בשמות האלה, שיוצא 861 ולהמתיק את העשר גבורות הרמ"א פעם אמר את זה הלכה למעשה, כוונה. הזכרת את הגבורות אז נזכרתי. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.